במשך הרבה הרבה שנים מאוד מאוד בער לי שאלה מסוימת. סוף סוף היום מצאתי תשובה לשאלה שלי. עוד מעט אני אגלה לכם מה היה השאלה שלי ומהו התשובה שמצאתי סוף סוף היום. שמי ג'סיקה מדין. בערוץ שלי פה ביוטיוב אני עוזרת לאנשים להגיע לדרגה גבוהה במודעות. אני משתפת איתכם את הטיפים ואת הלקחים שלמדתי בחיי, וגם את הטיפים ואת הלקחים שאני לומדת כל יום בחיי. אני עוזרת לאנשים לשגשג ולהצליח. אני מזכירה לכם שוב, שאם אתם לוחצים על הכפתור מנוי ואתם מספר המאה, אתם תקבלו ממני מתנה חינם. במשלוח גם חינם, אין כסף. כמו שאומרים באנגלית, on the house. ללא עיכוב, בואו נתחיל עם השאלה שמאוד בער לי במשך הרבה הרבה זמן. השאלה שלי היה, אם אנחנו גלגולים, כן? אנחנו התגלגלנו מגלגול קודם. ואם גלגולים יכולים להתגלגל בכל מגדר. כמו שאמרתי בכמה סרטונים, שאנחנו יכולים להתגלגל מגלגול לגלגול בכל מגדר, איש ואישה וכו'. אז מה היה הטרנסג'נדרית, האישה הטרנסג'נדרית, בגלגול הקודמת שלה? כן, אני אישה טרנסג'נדרית, וממילא זה היה נוגע לי. וממילא, בגלל זה, רציתי לדעת מה היה המגדר שלי בגלגול הקודם שלי. מה, בער לי השאלה הזו, בגלל שאם כל אחד יכול להתגלגל מגלגול לגלגול, וזה לא קשור, המגדר שאתה בגלגול הזה לא קשור להמגדר שיכולת להיות במגדר קודם, או במגדר שהיית לפני 20 גלגולים. כן? כל אחד מאיתנו היה כבר בכמה עשרות גלגולים קודמות. וממילא, אם בגלגול שלי הקודם הייתי אולי מגדר אחרת, אז מה היה התפקיד של הטרנסג'נדרית במגדר הקודם שלה? היום סוף סוף מצאתי תשובה. אבל לפני שאני עונה לתשובה, אני רוצה להמשיך עם השאלה. להמשיך עם השאלה, כן? שמעתי אנשים חשובים, אנשים רוחניים שאמרו, שהם מצאו בקבלה שבגלגול הקודם שלהם נשים טרנסג'נדריות היו המגדר של אישה. בסדר? אז אם זה ייתכן, אז איך זה עובד בדיוק? אם כל אחד יכול לעבוד כל מגדר בכל גלגול, אז מה זה משנה? ומה היה התפקיד של הטרנסג'נדרית בגלגול שלה הקודם ובגלגול הנוכחי שלה? מצאתי פתרון לשאלה שלי, וכמובן שהרבה אנשים שמדברים על גלגולים מפחדים לדבר על המילה טרנסג'נדרית, מפחדים מהמילה הזאת ובורחים ממנו כמו אש, אבל לא משנה, אין לי בעיה. מצאתי סוף סוף פתרון. היום הסתכלתי וראיתי בסרטון של דולורס קאנון, ודולורס קאנון דיברה על אנשים שבאו לגלגול הנוכחי שלהם רק כדי ללמד לאחרים שיעורים. ליתר דיוק, ללמד אותם שיעור. הם רק באו לכאן כדי ללמד לאנשים שיעור. לדוגמה, דולורס קאנון אמרה שאנשים אוטיסטים הם
עומדים על תור ארוך לפני שהם באים לגלגול הזה. כולם רוצים להיות אוטיסטים. למה? למה? מה כל כך כיפית להיות אוטיסטית? בגלל שאנשים אוטיסטים נותנים להרבה הרבה אנשים ללמוד לקח. וזה לא קל להיות אוטיסטית. אני מדברת על אנשים אוטיסטים שלא יכולים לדבר. שיש להם את המצב של אוטיסטי בצורה חמורה. וממילא יש הרבה אנשים אוטיסטים שעמדו על תור ארוך כדי להיות אוטיסטית בגלגול הנוכחי שלהם. וממילא הבנתי מהו התפקיד של האישה הטרנסג'נדרית. כן, האישה הטרנסג'נדרית במיוחד. בגלל שגבר טרנסג'נדר הוא פחות משפיע על העולם סביבו, בגלל שאנשים פחות, לאנשים יש פחות בעיה עם גברים טרנסג'נדרים. אני מצאתי, בגלל שאני אישה טרנסג'נדרית, ועברתי הרבה דיחויים בגלל זה, וממילא הבנתי, כן? הבנתי מהו התפקיד שלי פה. התפקיד שלי בגלגול הנוכחי שלי, זה ללמד לאחרים שאין להם את הכל באריזה, מאורז באריזה. לא כל כל כך פשוט. המגדר, המגדרים, זה לא דבר מובן מאליו שיש אישה וגבר. זה לא דבר מובן מאליו, יש כאלו שלא יכולים לתאם לאותו מגדר. וזה יכול להיות פיקוח נפש. סוף סוף מצאתי פתרון לשאלה שלי. אוקיי, בסדר. מצאת פתרון לשאלה שלך. אז מה היית בגלגול שלך הקודמת? אני לא יודעת מה שהייתי בגלגול שלי הקודם, אבל אני חושבת שבאתי לפי הסימנים ולפי מה שהתמודדתי בגלגול הנוכחי, הבנתי שאני בא לתקן משהו שהייתי בגלגול שלי הקודם והייתי אישה בגלגול קודם. את זה תפסתי. מצאתי כמה סימנים וגם עשיתי מדיטציות, ובמדיטציות שלי ראיתי את עצמי תור אישה, ועשיתי דברים מסוימים וממילא הצטרכתי לשלם ולהחזיר חובות על מה שעשיתי בגלגול שלי הקודם. אני לא 100% בטוחה שמה שראיתי במדיטציות שלי אמיתים 100%, אני לא יודעת אם זה 100% צודקת, אבל השיעור לקחתי מזה. את השיעור לקחתי מזה. שבאתי הנה כדי ללמד לעולם שיעורים. ואפילו שיעור אחד. יש כאלו שרק למדו ממני רק שיעור אחד. אני גם שמתי לב שאני כבר הוצאתי כמעט 400 סרטונים פה ביוטיוב. זה הרבה מאוד. וזה מסמן משהו שמקפיל וקשור לנושא שעליו דיברתי היום. באתי לכאן כדי ללמד לאנשים לקחים. אני כל יום מוציאה שני סרטונים בשתי שפות, וזה גם נותן לי קצת להבין שבגלגול שלי הקודם עשיתי דברים מסוימים, וממילא אנשים שהיו איתי בגלגול שלי הקודם הצטרכו לבוא לגלגול הנוכחי וללמוד שיעורים קשים. היו אנשים בחיי שמאוד מאוד התקשו ללמוד ולהסתגל ולהתרגל לעובדה שאני טרנסג'נדרית. מאוד מאוד התקשו. יש הרבה שלא מדברים איתי היום. הם לא היו מוכנים ללמוד את השיעור הזה. אבל בסדר, אם הם לא ילמדו את זה בגלגול הנוכחי שלהם, הם ילמדו את זה בגלגול הבא, וזה יכול להיות יותר קשה. זכותם לבחור מתי הם רוצים ללמוד את השיעור שהם צריכים ללמוד. בקיצור, זה התשובה לשאלה שבער לי במשך הרבה זמן. מה אתם חושבים? מה את חשבת על מה שאמרתי היום? מה אתה חשבת על מה שאמרתי היום? אתה מסכים? את מסכימה? או שיש לך איזה פתרון אחרת.
או שאת חושבת, או שאתה חושב, שבגלגול הקודם שלי הייתי כן אישה, ב-100%, שאף אחד לא עובר מגלגול לגלגול במגדר שונה, והוא נשאר באותו מגדר. בבקשה להשאיר פה תגובה למטה, מה הם ה-opinions, הדעות שלכם בעניין הזה. ואם אתם לא מעוניינים מגלגולים, כמו שאמרתי כבר בעבר, כל אחד עם האמונה שלו, עם ההבנה שלו בעניין הזה. אני מצאתי המון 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 הוכחות שגלגולים זה המציאות. ואי אפשר בכלל להכחיש את המציאות של גלגולים. אבל מי שלא רוצה להאמין בזה, זה לא קשור אליי. אני אעשה את שלי, ואני אמין, ואני יודעת במה שאני יודעת. אבל מה דעתך? אם אתה חולק עליי, ויש לך הוכחות להוכיח שאני לא צודקת, בבקשה להשאיר תגובה פה למטה. ואם עדיין לא עשיתם מנוי אצלי, למה לא לחוץ על כפתור מנוי? ולהיות מספר המאה ולקבל ממני מתנה חינם. אם אתם לוחצים על כפתור מנוי, בבקשה גם לחוץ על הפעמון לידו. כדי לראות את הסרטונים שלי כל יום כשהם יוצאים לאור. בבקשה לשתף את הסרטון הזה עם החברים שלכם ברשתות החברתיות. בכיף, בכיף. למה לא? אני שולח לכם המון המון אהבה והמון המון איחולים ליום של כיף, סוף שבוע של כיף, שבת של כיף, שבת של עונג. ואני מאחלת לאלו שצמים ביום ראשון, ביום ראשון תשעה באב, אני מאחלת לכם שיהיה לכם צום קל וצום עם הרבה הבנה בפירוש שמהו בהבנה, מהו תשעה באב. אני שולחת לכם המון המון אהבה. להתראות בסרטון הבא.